מתי הרגנו בהם? הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. הרגת, אז עשית דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. אני אספר לה שאני הייתי רוצח. עד היום רק שהיית אקדח, אתה הרג את כולם. יאללה, רפו אותם כמו חרוד, חניאל. בזמן קרב, אם מישהו הרים ידיים, משהו כזה. לא לקחתי שבויים. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חדר מיטות, עם מיטה, ברטל זיין אותה. הילדה חזרה באיזה סמרטוטיה. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד. היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד ורצח